שלום שלום, סרטון נוסף בערוץ, והיום אנחנו הולכים לדבר לדעתי על הנושא הכי חשוב בשוק ההון. אם אתם חושבים שיש נושא יותר חשוב מזה, תגיבו לי בתגובות. אני חושב שאין דבר יותר חשוב מלדעת באיזה מניות לא להשקיע, אוקיי? ובסרטון היום אנחנו הולכים לגעת בעצם באיך אני, בחישובים פשוטים, נעשה קצת שיעורי מתמטיקה, וגם יהיה שעשועון חמוד שאני אעשה איתכם כמה בדיקות לראות בסוף אם קלטתם את העניין. איך בעצם להימנע מחברות שהולכות לפשיטת רגל בקרוב, ואין מה להיכנס להרפתקאות איתם. אנחנו ניגע גם בחברה אחת שהודיעה לפשיטת רגל השבוע, שאני ראיתי את זה קורה כבר מלפני יותר מחצי שנה. צעקתי עליה בקהילה להתרחק ממנה, אני לא יודע למה אנשים מכל סיבה שהחליטו להשקיע בה את הכסף שלהם. ונראה איך זה נגמר היום, חברה שפשטה את הרגל ומחקה למשקיעים, לשאר-הולדרס, לבעלי המניות, את כל הכסף. אז לפני שנדבר על זה ותקבלו פה ערך, באמת אני חושב חשוב שלא היה עד עכשיו בסרטונים בערוץ, אז בואו נעשה דיסקליימר חשוב ונתחיל. טוב, אז ככה, קודם כל שלום לכולם. לי קוראים דביר שלום למי שלא מכיר אותי, ואני קודם כל מנתח פונדמנטלי, אני משקיע פונדמנטלי. אני מנהל תיק השקעות עצמאי, לא קטן בכלל. אני מאמין שביוטיוב עד כה אולי חשפתי כ10% מהתיק, לא יותר מזה. אבל כל דבר בעיתו. אז זה מי שאני, קודם כל אני מנתח פונדמנטלי, אני בשוק, שוק ההון, מ-2018 אי שם קניתי את המניה הראשונה שלי. ואני מנהל קהילה, מנהל קהילת משקיעים סגורה בתשלום. יש היום מעל 350 איש בקהילה, ששם אני מעלה רעיונות השקעה, קודם כל, על דעתי האישית בלבד. משקף מה אני חושב בשוק, על פוזיציות מסוימות, זמין לשאלות, חברי הקהילה יעידו באיזה שעות אני גם יכול לענות להם באמצע הלילה, לפנות בוקר, ואני פשוט אוהב את זה, אוהב ללמד אנשים איך לנהל תיק השקעות בריא, צועתי ודפנסיבי, ואתם יותר ממוזמנים להצטרף לקהילה. אז אני רוצה לצלול קודם כל לוולף ספיד, טיקר WOLF, חברה שהודיעה על פשיטת רגל, אוקיי? הודיעה על פשיטת רגל שהיא סוגרת את שעריה, מוחקת את המניה, ואני רוצה רגע להראות לכם, קודם כל לפני שניגע למה הזהרתי לגביה, מה כתבתי בקהילה, אוקיי? בואו נעשה רגע share screen. ואני אעשה את זה ממש בקצרה, אני לא רוצה להוכיח צדקתי, אמרתי לא, אני רוצה קודם כל שתבינו את דרך ההסתכלות שלי, ואז נלמד אתכם איך לא להגיע למצבים האלה. בסוף זה סרטון שאני רוצה שכל אחד פה יקבל ערך ויבין איך לא להגיע למצבים של להשקיע בחברה כמו וולף ספיד שפשטה רגל היום. אז ככה, איתי, חבר קהילה, שאל אותי אי שם ב-21 לפברואר השנה, יותר מחצי שנה עברה, הרבה יותר, מה אני אומר על וולף? מאז אמרתי בלגן פונדמנטלי, אני לא מתקרב, אוקיי? עכשיו אנחנו נמשיך לעוד שאלה שהייתה לפני כמה חודשים. בואו נראה. זפר שאל אותי גם כן על וולף כמו שאתם רואים. בנוסף גם וולף שקורסת לה בכיף שלה ועדיין מכניסה לא רע, והוא צדק. תחום השבבים הוא לא להיט, אבל בכל זאת היא גם מתומחרת זו לדעתי, דעתך בנידון. אז מה אמרתי לו? שוב, כמה חודשים אחרי זה, ועדיין 3 חודשים לפני היום, לפני הפשיטת רגל. עניתי פה עליה היום אתמול, רק שנייה, אקפיץ לך לגבי וולף, אין מה לגעת, היא הולכת לפשיטת רגל. אני ראיתי את זה מגיע, אוקיי? יש פה עוד הרבה הודעות, צעקתי לא להתקרב, לא להתקרב, לא להתקרב. והיום, מה וולף הודיע? שבגדול הלך הכסף. מאוד הצטערתי לכתוב את זה שוב, בסוף, אני גם אסביר את זה אחר כך. מאוד קשה לי לראות אנשים מפסידים כסף. אני גם אגע בחוק הברזל הראשון שלי בהשקעות. מאוד קשה לי לראות אנשים מפסידים כסף. ובגדול החברה פשטה את הרגל, הכסף עובר לנושים שלה, הודיעה על רוורס ספליט של 1 ל-100, משמע כל 100 מניות שהחזקת תקבל 1, וגם זה אתה לא יכול למכור, כי הטיקר החדש שהונפק על אותו שם וולף הוא טיקר שרק בעלי החוב המוסדיים יכולים למכור, וחבל מי שהיה מושקע בדבר כזה, כמה צעקתי על להתרחק ממנה כמו מאש כל השנה. עכשיו בוא ניגע במה המניה עושה היום. עכשיו אנשים יגידו, מה דביר, היא טסה היום 1,700%. אז אני אגיד לכם שזה לא רלוונטי אליכם, אוקיי? זה לא רלוונטי אליכם. שוב, היא שינתה את הטיקר שלה. הטיקר הזה כבר לא שכיר לבעלי המניות הרגילים. אתם לא יכולים למכור אותו. תנסו, אתם לא תקבלו כסף. והיא עשתה רוורס ספליט של
100 ל-1, אוקיי? אז כשאני עכשיו מסתכל פה, דמיינו שכל זה לא קיים. העמודה הזאת לא קיימת כי לא רלוונטית אליכם. אני ב-21 לפברואר, שימו לב ליום, להודעה הראשונה מהדיסקורד, אמרתי, לא להתקרב אליה. הייתם יכולים לחסוך לעצמכם 80% ירידה. ואז שצפר, הבן אדם השני, שאל אותי, אי שם ביוני, מה אני חושב עליה? אמרתי שהיא הולכת לפשיטת רגל. הייתם יכולים לחסוך לעצמכם? בסדר, 20% ירידה. בקיצור, אני ראיתי את זה מגיע, ולמה ראיתי את זה מגיע? עכשיו ניכנס לג'וס. איך אני רואה חברות שהולכות לפשיטת רגל? ניכנס לפנדמנטלס. בסוף אני משקיע פנדמנטלי, ואנחנו עכשיו ביחד הולכים לעשות שעשועון חדש, שנקרא כמה זמן נשאר לחברה לחיות ולהישאר עם הראש מעל המים. אנחנו נעשה כמה טיקרים כולל וולפספיד, ואנחנו נראה ביחד בעזרת חישובים מתמטיים מאוד מאוד פשוטים, כמה זמן נשאר לחברה לחיות בעזרת חישובי מאזן, כמה מזומן יש לחברה ובאיזה קצב היא שורפת מזומנים, ואז נגיע ביחד למוסר השכל. ואני מאמין שתלמדו מפה לא מעט. אז ככה, וולפספיד. דבר ראשון, אנחנו רואים שההכנסות, פחות מעניין אותי עכשיו בשביל הסרטון, אבל ההכנסות, כמו שאתם רואים, לא צמחו. פשוט חברה שדורכת במקום. ויותר מזה, ההפסדים שלה הולכים ונערמים, עד לכדי כך שב-12 חודשים האחרונים, אני מסתכל פה TTM. בגורו פוקוס אני עושה את זה זריז, יש פה annual, שנתי, quarterly, רבעוני, הסתכלות רבעונית, שנתית, ו-TTM, אני הכי אוהב TTM, שזה 12 trailing months, אוקיי? 12 חודשים עוקבים. אפשר לראות שב-12 חודשים האחרונים היא הפסידה 1.6 מיליארד דולר. עכשיו, איך אני מחשב כמה זמן נשאר לה לחיות? החברה שורפת 1.6 מיליארד דולר ב-12 חודשים האחרונים, וכמה מזומן נשאר לה? שימו לב, עזבו רגע את החוב העצום שיש לה. אי אפשר לעזוב אותו, אבל אני רגע רוצה להסתכל מזומן שיש לחברה מול ההפסדים שהיא עושה. כרגע במזומן יש לחברה מיליארד דולר במזומן. היא שורפת 1.6. זאת אומרת, בואו נחשוב ביחד, כמה זמן נשאר לחברה לחיות? בואו נעשה מחשבון, אנחנו עושים בעצם לדוגמה מיליארד, חלקי 1.6, אנחנו נשארים פה עם 0.62. זאת אומרת, 60% מהשנה נשאר לה. נשאר לה עוד איזה 2.5 רבעונים קדימה, להיות עם הראש מעל המים, עם קצב שריפת המזומנים כרגע והמזומן שיש לה. אוקיי? עכשיו היא וולף ספציפית, אני יודע שהרבה אנשים נכנסו אליה ב6 חודשים האחרונים, כי היה לה פה כל מיני עליות לא קטנות בכלל, היא עלתה פה איזה 100%, פה היא עלתה גם 300%, כי היא הודיעה על זה שהיא עושה הסדרי חוב. תקשיבו, זה לא משנה, זה לא משנה. החברה שורפת מזומנים ואין לה מזומן. סליחה, היא שורפת כסף ואין לה מזומן. זה לא משנה לי כמה החוב שלה קטן או גדל. אין לה כסף להישאר עם הראש מעל המים, ואני תמיד אמרתי. מלפני חודשים שהולכת לפשיטת רגל, וזה מה שקרה היום. אז עכשיו שהבנתם את הדרך הסתכלות שלי, וזה ממש ממש על יבש, אני רוצה להסביר לכם שאת זה אני עושה רגע בשתי דקות, זה ממש לא הדרך שאני עושה אותה 360 לראות האם החברה הולכת לפשוט רגל, כי יכול להיות שחברות מצמצמות הפסדים, או מערימות עוד הפסדים. יש דרך לבדוק את זה, ואת זה אם אתם רוצים, אתם מוזמנים ללמוד איתי במחזור פונדמנטלי, לימודים פונדמנטליים הקרובים שאני פותח. אני עושה איתכם ממש על רגל אחת, כי זה סרטון יוטיוב, אני לא רוצה ממש להעמיק, אבל אם אתם רוצים וזה עושה לכם את זה, התחום הזה, בואו תלמדו. בואו נמשיך עם הערך כרגע שקיבלתם, למניות הבאות שאני מאמין שאת חלקם אתם תכירו ואת חלקם לא. חלקם חברות עובדות, חלקם סטארט-אפים, ואנחנו ביחד נבין כמה זמן נשאר להם לחיות קדימה. טוב, אז אלה הטיקרים. אני מאמין שאת חלקם אתם מכירים, חלקם לא. בואו נתחיל עם ACHR. למי שלא יודע, זו חברה מאוד מוכרת, אני גם יודע שהרבה משקיעים בה, בתחום המוניות המעופפות. אז בואו נראה ACHR. בואו נבדוק ביחד כמה יש לה זמן להישאר עם הראש מעל המים. אז ככה, מה אנחנו עושים קודם כל? הולכים ל-TTM, בודקים כמה כרגע היא שורפת מזומנים ב-12 חודשים האחרונים. היא שורפת 613 מיליון דולר. כמה מזומן יש לה כרגע? יש לה 1.7 מיליארד. אוקיי? אז מה אני עושה? אני עושה 1,700 מיליון חלקי 613. בואו נעשה את זה ביחד. 1,700 מיליון חלקי 613.
נשאר לה 2.7. יש לה מעל 2.5 להישאר עם הראש מעל המים. אתם חושבים שזה טוב? אני חושב שאין מה לדאוג. זו לא חברה שהולכת בקרוב לפשיטת רגל, ממש לא. אבל זאת חברת סטארט-אפ ללא הכנסות, ללא מוצר, ואתם צריכים לחשוב, האם ב2.5 האלה החברה הזו הולכת לא רק להכניס כסף מהמוצרים שלה, אלא גם להרוויח רווח נקי, אוקיי? אם לא, היא יכולה להמשיך לדלל אתכם, היא יכולה לגייס הון ממקום אחר, חברה אחרת שתשקיע, זה לא משנה, אבל כרגע אתם רואים שנשאר לה, בואו נכתוב את זה, מעל 2.5 עם המזומן שלה וקצב שריפת המזומנים. מה זה אומר? אין סכנת פשיטת רגל בקרוב. בואו נמשיך לטיקר הבא. ORMP. מי זאת ORMP? בואו נראה את זה ביחד. זו חברת פרמסוטיקל, אתם כבר רואים, חברה שהיא עוסקת בתרופות. ובואו נעשה את זה ביחד, אותו דבר, TTM, כמה היא שורפת ב-12 חודשים האחרונים? 24 מיליון דולר. כמה נשאר לה במזומן? 98 מיליון דולר. בואו נעשה חישוב, 98 חלקי 24. בואו נעשה את זה ביחד, 98 חלקי 24. יש לה 4 שנים קדימה להישאר עם הראש מעל המים, עם קצב שריפת המזומנים כרגע, יש לה 4 שנים קדימה. מה זה אומר? 4 שנים. מה זה אומר? אין לחץ לפשיטת רגל בקרוב. המניה הבאה, בואו נרוץ על זה. RXRX. חברה שאני גם יודע שהיא טרנדית היום. היא עוסקת בגילוי תרופות בעזרת מודל AI, לא יודע, כל מיני טכנולוגיה וביופרמה כזו או אחרת. אתם רואים שיש לה כבר הכנסות, היא לא סטארט-אפ, אבל היא שורפת 650 מיליון דולר ב-12 חודשים. כמה יש לה במזומן? 525 מיליון דולר. מה זה אומר? 650, 525. בואו נעשה את החישוב. 525 חלקי 650. לחברה נשאר מתחת לשנה לחיות עם קצב שריפת המזומנים שלה מול כמות המזומן שיש לה במאזן. אוקיי? מה זה אומר? אתם חושבים שהיא הולכת להרוויח רווח נקי בפחות משנה? אני חושב כנראה שלא. מה זה אומר לכם? כנראה די ודאי שהיא הולכת לדלל עוד משקיעים, או שהיא תקבל השקעה מבחוץ. כרגע מלחיץ אותי. קצב שריפת המזומנים שלה גבוה, כמות המזומן לא ענקית. בקצב הזה יש לה פחות משנה לחיות. הייתי אומר, יש לה עוד 2.5 רבעונים מהחישוב שעשינו. אתם יודעים מה? לא 2.5, הייתי נותן לה 3 רבעונים. 3 רבעונים. הגענו לאהובתכם, IONQ, מניית הקוונטום הטרנדית. בואו נראה מה קורה איתה. כמה זמן יש לה להישאר עם הראש מעל המים? אז בואו נעבור ל-IONQ, רק שנייה, IONQ. טוב, גורו פוקוס, נעשה רענן, אתה מתעקש. אז ככה, הולכים ל-TTM, רואים כמה היא שרפה ב-12 חודשים האחרונים, היא שורפת 464 מיליון דולר. נשאר לה 543. מה זה אומר? 543 חלקי 464. 543 חלקי 464. נשאר לה קצת יותר משנה, אוקיי? הייתי אומר 5 רבעונים. 5 רבעונים עם הראש מעל המים. עכשיו, אני לא רואה איך מחשוב קוונטי, עזבו רגע הכנסות, מרוויח כסף ברווח נקי בשנה הזאת. אז לדעתי, כן, צפויים פה עוד דילולים בהמשך, או שהיא תקבל השקעות מחברה נוספת, אבל יש לה כרגע, הייתי אומר, 4-5 רבעונים עם הראש מעל המים. עכשיו נעבור לאוקלו. אוקלו. איך בודקים את זה? יש לנו פה עוד 2, אתם כבר קולטים את זה, יש לנו פה עוד 2, למה הוא לא נותן לי לחפש את אוקלו? בואו נעשה עוד פעם. רענן. יאללה, אוקלו. שימו לב לאוקלו. אוקלו שורפת ב-12 חודשים אחורה 55 מיליון דולר. עכשיו, כמה יש לה מזומן? 534 מיליון דולר. אז זה אומר 534 חלקי 55, שימו לב כמה יש לה קדימה. 534, 55.
534 חלקי 55. לאוקלו יש כמעט 10 שנים קדימה עם המזומן שיש לה בקצב שריפת המזומנים, אוקיי? אין פה שום פחד מפשיטת רגל, הכל בסדר. כ10 שנים קדימה. עכשיו אנחנו מגיעים למעניינות. כבר קלטתם, מה אנחנו מחפשים? בואו נראה את האווה. מניה בתחום הליידר. תחום מאוד מאוד מעניין. האווה טכנולוגיז. בואו נראה מה קורה איתה. דבר ראשון, מה אנחנו רואים מאוד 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 בולט לנו? כמות המזומנים שלה פשוט מתעדה. מתעדה. נשאר לה $50 מיליון במזומן, והיא שורפת נכון ל-12 חודשים האחרונים. $300 מיליון. מה זה אומר? בואו נראה את הרבעון האחרון שלה. טוב, זה כנראה רבעון שהיא עשתה ניקוי אורוות, אבל היא שורפת ברבעון ממוצע $35 מיליון. ברבעון ממוצע היא שורפת $35 מיליון, ויש לה $50 מיליון במזומן. מה זה אומר? יש לה עוד רבעון וחצי להישאר עם הראש מעל המים. היא עוד רגע פושטת רגל. רבעון וחצי. ואחרונה SPCE. מי שלא יודע, וירג'ין גלקטיק, של המייסד המיליארדר ריצ'רד ברנסון, שעשה עליכם חתיכת קופה ב-2021 ומכר פה מניות והשאיר אתכם עם זבל של חברה. כי בואו נראה מה קורה איתה בפונדמנטלס. אנחנו רואים שיש לה עוד $469 מיליון במזומן, והיא שורפת $300 מיליון ב-12 חודשים. מה זה אומר? 469 חלקי 303. 469 חלקי 303. נשאר לה שנה וחצי. שנה וחצי עם הראש מעל המים, עוד שנה וחצי כנראה היא פושטת רגל. אין לה שום הכנסות, אין דיבור פה על מעבר לרווח, אז נשאר לה שנה וחצי. אוקיי, אז מה אנחנו למדים מהתהליך הסתכלות הזו של איך להימנע מלהיכנס לחברות שפושטות רגל? ממה שהסתכלנו פה, יש לנו בעצם חברה אחת שאני לא הייתי מתקרב אליה עם מקל, בסכנת פשיטת רגל. מי זאת מכל החברות האלה? הופה, האווה, צדקתם. האווה נשאר לה עוד רבעון וחצי עם הראש מעל המים. כל השאר תעשו את החושבים שלכם, האם המוצר שלהם יגיע והם ירוויחו לפני זה, זה שלכם. אבל לפי השעשועון שעשינו ביחד, האווה בסכנת פשיטת רגל. בואו נראה אם אני צודק והיא באמת תגיע לזה בשנה הקרובה, כמו שחשבתי על וולף. אז זה בעצם איך אני מוצא סכנות. סכנות בשוק ההון, אי אפשר לקרוא לזה אחרת, אוקיי? דבר ראשון, ובאתי להגיד לכם, החוק הראשון שלי בשוק ההון הוא קודם כל לפני להרוויח כסף, לפני לנצח את המדד. החוק הראשון הוא לא להפסיד כסף, זה דבר ראשון. אני לא יודע מה גורם לאנשים להיכנס לדברים האלה, אין בעיה. עשיתם טרייד על וולף, עשיתם מסחר יומי, נכנסתם בווליום, בפריצה, הכל בסדר, אבל אנשים ששמים שם כסף בתקווה, שזה יעלה, שזה יעשה קאמבק, סליחה, זה לחיות בהקיץ, ואני לא יודע למה אנשים שמים כסף. עזבו רגע את וולף, את הטיקר WOLF שפשטו רגל. אני מדבר על כל חברה כזאת, שאתם הולכים ויכולים להסתכל בפונדמנטלס. האם יש לה סיכוי בכלל להישאר עם הראש מעל המים עם המזומן שיש לה בקצב שריפת המזומנים עוד רבעון, עוד 2 רבעונים, עוד 3? אם התשובה היא לא, למה שתכניסו לשם כסף? יש לי איזו אמפתיה מסוימת, אני לא יודע למה לפעמים אני רואה צילומי מסך אפילו ברדיט, בוול סטריט בטס, של אנשים שמפסידים כל כך הרבה כסף על שטויות וכואב לי. תראו, לדוגמה, הצילום מסך הזה, צילום מסך שרץ באינטרנט לא מעט, מישהו הכניס יותר מ-50% מהתיק שלו על טיקר אופן דור, אוקיי? הוא מופסד $250,000. אני לא יודע למה אנשים עושים את השטויות האלה בשוק ההון, אני לא יודע מאיפה הם מקבלים את הכסף, כמה קשה או לא קשה הם עבדו על זה, אבל לא חבל. לא חבל לא לדעת את האלף בית בשוק ההון, לא חבל לדעת פונדמנטלס, לראות במה אתם משקיעים. כל חברה שאתם קונים, כל טיקר, כל מניה שאתם קונים, זו חברה. זו חברה עם מאזן, זו חברה עם מזומן, זו חברה עם קצב שריפת מזומנים מסוים, וחשוב לדעת את הדברים האלה בשוק ההון. אוקיי? וזה מה שאני מלמד בקהילה שלי, ופה אני רוצה להזמין אתכם, רגע, בחצי דקה, אני לא מציג, חצי דקה, יש לכם קישור להצטרפות בתיאור של הסרטון,
אתם יכולים להיכנס ולראות, יש מנוי חודשי ומנוי שנתי. אני רגע בכוונה לא מתלהב מלהראות את המסך הזה, כי אני עוד מעט מעלה אתר רשמי חדש, וזה לא ייראה כזה פושטי, אבל שתדעו שיש לכם מנוי חודשי ומנוי שנתי, וההבדל היחיד בין המנוי החודשי לשנתי, זה שהשנתי יותר משתלם. זה הכל. יותר משתלם, אתם תקבלו את אותו תוכן בדיוק בין החודשי והשנתי, ויש לכם מבצעים מיוחדים, אם אתם חיילים בקבע, בסדיר ומשוחררים טריים שלא עברה שנה מהשחרור שלהם, תשלחו לי הודעה בוואטסאפ העסקי, אני מקפיץ לכם פה את המספר, עם צילום תעודת חוגר, צילום תעודת שחרור, צילום ימי מילואים, ותקבלו את הלינקים המוזלים אצלכם בוואטסאפ, וגם מילואימניקים, כמובן. אם אתם מילואימניקים, גם תקבלו את הלינקים של ההנחה. ודבר אחרון, רציתי להגיד, לגבי הערוץ שלי. אני כרגע ב-11,000 נקודה, כמה? נקודה 4. לא עברה שנה מאז שפתחתי את הערוץ. הסרטון האחרון העליתי לפני 6 חודשים. חצי שנה עברה מאז שפתחתי את הערוץ, וזה הזמן להגיד תודה חברים. תודה, ולא סתם עשיתי רברנדינג, והסלוגן שלי זה להשקיע, זה לא קל, זה פשוט. כי בעזרת באמת כמה חוקים פשוטים, אתם פשוט צריכים להבין ממה להתרחק. פשוט צריכים להבין מה כן לאהוב, מה לחפש. ואת זה אני מלמד, אתם יותר ממוזמנים להגיע לקהילה. אני זמין שם לשאלות, אני משקף שם את רעיונות ההשקעה שלי בשקיפות מלאה. וזהו, אנחנו כרגיל נתראה בסרטונים הבאים. יש לי עוד לא מעט דברים להראות לכם, אני לאט לאט אשקף את כל התיק, שוב ביוטיוב עד כה שיקפתי אולי כ10% מהתיק שאני מנהל, וזהו, אז יש עוד הרבה ערך שתקבלו, מוזמנים לעשות סאב, לייק, תגיבו בסרטון, מה אתם חושבים על מה שלימדתי אתכם הרגע, איך להתרחק ממניות שככל הנראה יפשטו רגל בקרוב. אז צר לי, למי שהיה מושקע בוולף, אני מצטער על ההפסדים שלכם, אני ניסיתי להזהיר מי שאני יכול בקהילה, ואם הזהרתי מישהו אחד והוא יצא מהפוזיציה הזו, בזכותי אז עשיתי את שלי. זהו, אני הייתי דביר שלום, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי.